מסע ומתן קואליציוני. כמה כיף! למה באמת אפשר לסגור את זה ביום יומיים? למה מריחת זמן הזו? התשובה פשוטה, דדליין. הוא עוד לא הגיע. איך אתם דדלנים? לא מתקדמים מה שהדדליין מגיע? או עד שהוא עובר? מה הבעיה כל כך להיות מהירי החלטה? יש משהו קצת מוזר בפרשת השבוע. בפרשה שלנו מספרים על השידוך הראשון בתורה. השידוך של יצחק ורבקה. בהחלטה הגורלית הזו נעשית בצורה, איך לומר, קצת מהירה. הכל כאן ועכשיו. אליעזר נשלח למצוא את השידוך, והוא רוצה את זה מהיר. נכון, הוא בודק קודם כל על האופי של רבקה, על הטוב לב שלה, על המשפחה שממנה היא באה. אבל אחרי שהוא מוודא שיש לו וי על כל הדברים האלו, הוא לא מחכה דקה. הכל קורה מהר. היום יצאתי, היום באתי, ועוד שנייה כבר התחתנתי. הוא כבר רוצה להביא את רבקה לחתונה עם יצחק. הלו, הלו, לאן אתה רץ? תבדוק קודם כל לעומק. תנסה לראות איך זה הולך ביחד קודם כל. אולי שנה, שנתיים של מגורים, ניסיון משותף, ואז אולי. בכל זאת, זו החלטה לכל החיים. ופה בדיוק הבעיה שלנו. דדליין, זוכרים? אנחנו כל הזמן מרחיקים אותו מאיתנו. במיוחד בהחלטות כל כך גורליות על החיים. ואז אנחנו לא יכולים לקחת החלטה. אליעזר מלמד אותנו שזה עובד בדיוק להפך. דווקא בגלל שההחלטה הזו כל כך גורלית, אין מה להתעכב. אל תחפש סיבות לדחות את הדדליין עוד ועוד. בדקת את הדברים החשובים? מכאן והלאה זה בידיים שלו ושלך. הפגישו אתכם מלמעלה? לא סתם. כעת, את האהבה שלכם תצרו בעצמכם. בדיוק כמו שהיא נוצרה כמו קסם אצל יצחק ורבקה. ויקח את רבקה ותהי לו לאישה ויהוויה. הם יוצרים את האהבה שלהם, יחד, אחרי שהם לקחו כבר את ההחלטה שם אחד של השנייה לכל החיים. דווקא בדברים החשובים בחיים, אל תמרחו, אל תדחו את הדדליין. בדקתם? מה שחשוב לכם קיים? קחו החלטה עכשיו. אתם לא תתחרטו עליה. בהצלחה. שבת שלום.